עדיין יש לנו... בוקר טוב, חבר ישראל. תודה חברים, בוקר טוב. שר פס באמצע, יותר מאוזן. ככה בסדר. התקרית בגבול מצרים היא חמורה והיא חריגה והיא תיבדק עד תום. ישראל העבירה מסר ברור לממשלת מצרים. אנחנו מצפים שהחקירה המשותפת תהיה במצע ותהיה יסודית, וזה חלק משיתוף הפעולה הביטחוני החשוב בינינו שמתקיים לטובת שתי המדינות במשך שנים. אנחנו נפיק את כל המסקנות הנדרשות ביחס לפעולותינו לאורך הגדר בגבול הדרום, בגבול ישראל-מצרים. להוריד את המחירים, את יוקר המחיה של אזרחי ישראל. אם הסוכנות לאנרגיה אטומית תהפוך לארגון פוליטי, אין שום משמעות לפעילות הפיקוח שלה באיראן, וגם לא תהיה שום משמעות לדוחות שהיא מפיקה על הפעילות הגרעינית של איראן. בכל מקרה, ישראל תחת הנהגתנו אינה עומדת מנגד.